את זה שהוא יאחז? לא. לא, זה אומר שזה לא הסיבה. אוקיי. אז אתה יודע למה הוא נאחז? לא. למה בכל זאת הוא נאחז? כי כרגע יש משהו שגורם לו לאחז ושהוא לא קשור לשאר הדברים לפני ואחרי. אוקיי. ולמה הדבר הזה גורם לו לאחז? כי ככה הוא חושב שכרגע... אבל למה הוא רוצה את זה כרגע? אתה תלמד, אתה אינסטינקטיבית עונה לי תשובות שאתה אמור אינסטינקטיבית להבין שהן לא עונות. כאילו, הרי על כל מה שתענה לי, אני הולך לשאול אותך מראש מה הסיבה של זה עצמו. אז מה אתה עונה לי תשובה? אז אני לא... כאילו מה, אתה לא קולט לבד, אתה כאילו לא שומע את השאלה הבאה? כאילו מה, אתה כאילו לא... אני שומע. כאילו זה כמו באמניות לחימה, כאילו מה, אתה לא רואה את האגרות לכיוון הפנים? כאילו, אתה עונה לי תשובה, כאילו מה, אתה לא רואה את השאלה חוזרת חזרה לך, למה? אני רואה, אבל אני חושב שאתה שואל, אתה צופה שאני אתן לך תשובה. אני מצפה שתיתן תשובה שאתה חושב שהיא נכונה. אם אתה תצפה שאתה תשובה מה הסיבה שכרגע יש פה שהבן אדם נאחז? זאת הסיבה. טוב, ענה גדולה. טוב, הבנו, הלאה. כן, את רצית לי להגיד משהו? כן, רציתי אולי רק לחדד את זה, אני לא מבינה, כאילו גם דברים שאני כל כך בטוחה בהם, שאני חושבת כאילו שהם כאילו מוחלטים, אז גם הם כאילו לא מוחלטים? לא יודע, תבדקי. זה כל הרון שתבדקי. נגיד, סתם לדוגמה, אם לבן אדם היה תאונת דרכים... דוגמה, דוגמה. אני הולכת הביתה, אני בטוחה שאני גרה פה, נכון? לא, אני לא מתכוון. לא, דוגמה. למה לא? הכי פשוט. כן. אני בטוחה שאני גרה פה, נכון? כן. מי אמר? אולי את משתגעת? עכשיו על האחרונה, אחד נכנס הביתה, ראה איזה מישהי שיקורה ושנית אצלו במיטה. חשב שזה פורץ. חשב שזה פורץ, ואז גילו שזה השכנה מלמעלה, שבדוד נכנסה בזה, וחשב שזה הבית שלה. הייתה בטוחה שזה הבית שלה. אולי משהו צריך להשתבש, ואת במקרה חושבת שאת שם הולכת. אולי נכנס בך איזה שד, והוא גרם לך לחשוב שאת זה מישהו אחר. כשאני עומד מול, כשאני יוצא לרחוב, נגיד, איך אני יודע איפה ללכת? כרגע אני חווה שאני גר שם, אז אני הולך לשם. לא כי אני גר שם, כי כרגע אני חווה שאני גר שם. וזה לא באמת משנה. אתה מבינה? אני לא נעול זה שלא, יש אני שגר שם, לא, זה לא. כרגע התודעה שלי חובה שאני גר שם, אז אני הולך לשם, זה הכל לא מעבר לכך. אבל זה לא שאני בטוח שאני גר שם, מה זה בכלל נקרא גר שם? כרגע אני חווה שזה שייך לי, לא מעבר לכך. אין את זה, לא מעבר לכך. אבל אני לא נעול על זה שזה באמת משקף משהו מעבר למה שקורה כרגע. הבנת? תשאלי, אה? הבנתי, אבל זה כאילו אומר ש... את קמה בבוקר לעבודה, את זוכרת את הדרך לרכבת, נגיד, אוקיי? איך את זוכרת את הדרך? אולי את טועה. קרה לך פעם שטעית? קרה לך, במשהו. אז אולי את טועה עכשיו. זה מה שאת זוכרת. אבל האם זה אומר שבאמת שם זה הדרך? לא יודעת. אולי בכלל אין רכבת, אולי אתמול נפל שם פצצה, ורק לא שמעת שנפל. עכשיו נגיד את כמה בבוקר את הולכת לתחנת רכבת, נכון? אולי בלילה סגרו את התחנת רכבת, היה שם איזו פצצה שנפלה, השמידה את התחנה, ואת רק בגלל שישנת כל כך עמוק לא שמעת, ושאת אמרתי, רגע, מה קרה פה? מה, אבל היה פה תחנה, או בכלל יש שם תחנה, ואני בטוחה שאת הולכת לתחנה. אה? לא, כי את כאילו בטוחה שאני הולכת לשם, בטוחה ששם יש תחנה, מאיפה את יודעת מה יהיה שם? את לא נמצאת שם. כשאת יוצאת מהדלת, את בטוחה שמאחורה אין נמרים, נכון? איך את יודעת? אולי עכשיו בדיוק. אני מדבר ברצינות. מאיפה בטוחה? אולי יש. אבל המציאות מתאבה כל שנייה, אז אי אפשר להיות בטוח. זהו, אנחנו מדברים על זה, כן. לא יודעת, מה את יודעת? שאלה אם את חובה, זה הבעיה שלי. זה כמו שאתה הולך בתוך חלום, ואתה יודע שכל רגע זה מציאות חדשה, כאילו משהו כזה. המציאות באמת מתאבה כל שנייה, אז מה שייך? תצרי, אמרת. אם המציאות מתאבה כל שנייה, אז. קודם כל, האם היא באמת מתאבה כל שנייה? לא אם, אל תשאירי ספקות. אם היא מתאבה כל שנייה, אז מה? לא, לא. קודם כל נבדוק, האם היא באמת מתאבה כל שנייה? קודם כל נהיה בטוחים בזה, כי אם תהיה בטוחה בזה, כבר ייפטר לך שאר השאלות. אל תשאירי ספק. האם היא באמת מתאבה כל שנייה? אל תרוצי כבר לשאלה הבאה. לא, אתה כבר רצה. רגע, ואם כן, אז רק ככה וככה. לא, לא, אל תרוצי לשם. תבדקי אם כן או לא. האם היא מתאבה כל שנייה?
אולי לא, נכון? אולי לא. יש פה עכשיו תיק, נכון? למה נמצא פה? למה יש פה עכשיו תיק? בוא נעשה על יושבת. למה את עכשיו יושבת? למה את יושבת? למה אני יושבת? למה עכשיו את יושבת? אני כאילו הגעתי לזה, אבל אני לא... כאילו, למה אני יושבת? בגלל ש... כרגע למה את יושבת? כרגע למה... יש משהו שמכריח אותך כרגע לשבת? כן. מה? משהו. את יכולה לעמוד אם את רוצה? אני שואל. אם אני ארצה עכשיו לעמוד ואני אבחר לעמוד... את יכולה. אני לא. אבל אני לא, כי עובדה שאני יושבת ואני עומדת. אז למה אני שואל? אבל זה, האם זה מחויב? האם בתוך כל אפשרות בעולם יש רק אפשרות אחת שתשבי? לא, יכול להיות שתעמדי. אם היה נסיבות אחרות, יכול להיות שהיית עומדת, נכון? כרגע נסיבות גורמות לך לשבת. אבל למה כרגע לשבת? אבל זה לא מחויב שתשבי. כאילו יש כרגע מציאות, מה, נסיבות גורמות לך לשבת? מה גורם לך? מה עכשיו גורם לך לשבת? מה? איזה דבר גורם לך לשבת עכשיו? את יודעת למה את יושבת עכשיו? מי רוצה שאני תחקר אותו? אתה. את רוצה שאני תחקר אותך? לא, אני תחקר. כן, את יושבת. נכון. למה את יושבת? למה אני יושבת? משהו גורם לך לשבת. מה גורם לך לשבת? משהו. נגיד שמשהו גורם לך לשבת. כי משהו גורם לך לשבת, אוקיי? איך הוא גורם לך לשבת? קודם כל אני רוצה שלא תכף... אני, היא אמרה משהו גורם לה לשבת, אוקיי? אני רוצה שיהיה אצלה מוחשי שמשהו גורם לה לשבת. לא סתם אם משהו גורם, לא להראות, איך הוא גורם לך לשבת. כדי שאז היא לא תתחמק לי, תגיד, לא, לא, זה אני. את בטוחה שזה לא את, את בטוחה שזה משהו. בטוחה. איך שואלים אותי, נגיד, אם אני באמת בטוחה. אז את לא בטוחה. פתאום, פתאום. לא, אבל את כבר אמרת לי שזה משהו. לא אמרת, אולי משהו. כבר אמרת, אולי לא, אולי זה את. מה מורכב לך? את חיה בעולם, את עושה פעולות, ואת לא יודעת למה. ועד שאני אשאל אותך למה, את אומרת כי משהו גורם לי, אבל זה לא נכון, זה את. כן, למה את יושבת? למה אני יושבת? כן. אני כבר לא בטוחה, כאילו. אבל את כן פתוחה. מה? את כן פתוחה. למה? את לא בטוחה למה את יושבת, נכון? את לא בטוחה, נכון? עכשיו אני לא בטוחה. רגע, שנייה. היא אומרת, את לא בטוחה בכלום, גם זה שקר. את כאילו אומרת, אני לא בטוחה, נכון? אבל את בטוחה שאת יושבת. את לא בטוחה למה את יושבת, אבל בטוחה שאת יושבת. אפשר גם לשאול, האם אני תאמת? אולי אני לא תאמת. נכון. אם אני לא תאמת, אז... לא יודע. אני חושך להגיד שאני יושבת. נכון, אבל את כאילו אומרת, לא, אני כבר לא בטוחה בכלום. אמרתי, יש לך עדיין ביטחון בכך שאת קיימת, בכך שאת יושבת, רק לא בטוחה, למה את יושבת? אבל כשאת אמרת, את אמרת, לא בטוחה בכלום. לא, לא, אני בטוחה שאני יושבת, רק לא יודעת למה. את כן בטוחה, בחוויה שלך, את כן חווה שאת בטוחה במשהו. זה לא שאת חווה שאת לא בטוחה בשום דבר. אוקיי. את חווה, ספר. עכשיו בואי נבדוק, במה את בטוחה? מה? במה את בטוחה? מה אני בטוחה? עכשיו היא תכף תגיד שהיא לא בטוחה בשום דבר, נגיד, אוקיי? אבל אם פתאום יבוא מבחוץ זאב ותברח. אבל כל תשובה אפשר להפוך ל... את שמעת מה אמרתי? מה? את עכשיו כאילו לא בטוחה. כאילו, את אומרת, לא בטוחה, לא יודעת, אולי זה לא נכון. זה השקר הכי קשה, אבל הוא שקר תחמן. רגע. אבל אם עכשיו פתאום את נגיד, תראי, כלב בא לקפוץ לתברחי. אבל אם, נכון? את רואה שהיא גם בטוחה, איך את יודעת, זה לא לתברחי. לא משנה. אבל נגיד שאת תברכי, אם באמת היית בחווה שאת לא בטוחה בכלום, לא היית בורחת מכלב. למה את בורחת? אולי זה לא כלב. לא, אולי לא צריך לברוח ממנו. למה לברוח? אולי אם הוא רק ייגע בך, אתה הפכי לאלוהים. מה את יודעת? אולי זה דג זהב, שאם הוא רק ייגע בך, את הפכת להיות אלוהים. למה את בורחת מהכלב? אולי זה הוא בדיוק עכשיו החליט... מה, תברכי? כי את כאילו חושבת שיש לך בטוחה במשהו. כן, מה? זה משהו ש... בוא נחזור עוד פעם. מישהו פה יושב על כיסא? כן, למה? מי רוצה שנתחקר אותו? אני. אתה. רגע, אביב רצת גם כן. לא משנה. לא משנה, אתה, נו. כן, אתה. בוא נעשה... כן, למה את יושב? אני
כי רציתי לשבת. מה שאלתי ומה ענית? מה? מה שאלתי? תסביר לי למה הוא לא ענה למה ששאלתי. הוא שאל למה אתה יושב, ואני הייתי כי רציתי לשבת. למה זה לא עונה? תסביר לו למה זה לא עונה. כי זה שרצית לשבת, זה לא מכריח את זה שעכשיו אתה יושב. נכון. אתה, אני אומר לך, למה יורד פה גשם? כי אתמול ירד גשם. מה זה קשור? למה כרגע אתה יושב? כי רציתי. רציתי זה בעבר, נכון? אתה מבין שזה? למה עכשיו אתה יושב? נכון, אז מה אם רצית? עכשיו, אז אני אשאל עוד פעם, אתה תסביר לי עכשיו, למה מה שענית זה לא תשובה? כמו למה את צמחונית? כי פעם לימדו אותי. כי אני דיברתי בכלל על... לא, אתה, רגע, אני רק שואל, אני ממש, כן, כן, אוקיי. כי כששאלת אותי למה אני אשאל, כרגע, ופתאום אתם את התשובה, למה... זה מדבר על ההווה. על ההווה. ורציתי את זה בעבר. אני דיבר לך על העבר. ולמה אני יושב כרגע, האמת היא... רגע, לפני כן, זה בוא אני אחד את זה, כמו למה אתה כרגע יושב? כי אני זוכר שקודם רציתי. מה זה רציתי? רציתי, זה כרגע אני חווה שקודם רציתי. אוקיי. זה הכל, אבל זה לא מסביר למה אתה יושב. אם אתה שואל אותי למה אני יושב, כי אני רוצה לשבת. למה אני יושב? או, כרגע אתה רוצה. למה אתה רוצה לשבת? כי... זה יותר נוח לי. זה יותר נוח לי. כן, למה זה יותר נוח לך? כי המידה מעייפת. לא, בסדר, למה המידה מעייפת? כי אתה לא רוצה לשבת. כי אתה לא רוצה לעמוד. נכון. למה אתה לא רוצה לעמוד? כי זה לא נוח לי, למה זה לא נוח? רק אתה לא רוצה את זה. אוקיי, כשאני בשורה התחתונה כי אני רוצה שלי טוב. למה כרגע אתה יושב? כי אני רוצה שלי טוב. האם יכול להיות מצב שבו תרצה שיהיה לך טוב ותעמוד? כן. אז למה אתה יושב? כן, אתה נתקעת. זה לא שאלה בנאלית, זה לא שאלה כאילו פשוטה, כאילו בסיסית. אתה הולך ברחוב, למה אני הולך? אתה קם בבוקר לעבוד, למה אני קם? מאיזה סיבה? מה מניע? אוקיי, למה אתה יושב? אני לא יודע. היית, אני ששארים אתם מה שאני לא יודע, וזה התחמקתי מהשאלות הבאות. מה אכפת לך למה אני יושב? אני אענה לך למה אני יושב ותסביר לי למה את שואלת. אולי נלמד ממך. אולי תשבי מהסיבה שאני יושב. לא, אולי נלמד. אני אענה לך למה אני יושב. את רוצה לדעת למה אני יושב? כי אולי תשקרי כמוני, כאילו, לא. מה זה נלמד? או שזו התשובה שלך, שהיא באה ממך, או שלא. אני אסביר לך למה אני יושב. אני אסביר לך. אין תשובה. חכי, אני אתן לך. בסדר, אתה מסלול הראשון, אחרי זה מסלול השני נגיד. אני אתן לך את התשובה האמיתית. את שואלת למה אני יושב, נכון? תדעי לך שהשאלה שלך היא לא אמיתית. היא לא אמיתית השאלה שלך. מה זאת אומרת? את שואלת למה אני יושב, כי את משוגעת, ואת מבדילה בין אליעד יושב לאליעד עומד. אז את שואלת למה הוא יושב? את נדמה לך שאני יושב. אני בפועל עומד, רץ, הולך, הכל בו זמנית. אז אין שאלה למה אני עושה משהו, כי אין משהו מוגדר, זה הכל קיים, בו, הכל יש בין זה בו זמנית. אז אין שאלה למה אני עושה את זה. מה זה אני לא רואה? כי אמרתי לך, כי במוח משהו נדפק. הבד. לא משהו נדפק, הכל דפוק. בואי לא נייפה. הכל דפוק. את הבנת למה אני יושב? אתה לא יושב. אני לא רק יושב. אם אני עושה הכל, עכשיו אני שואל, הכל, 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 כל הדבר הזה, אני גם יושב, גם לא יושב. אני גם יושב, גם לא יושב. זה הסיפור פוזיציה שדיברנו. אם הכל בו זמנית, אז מה את שואלת? ואני גם רק יושב, לא, כי תשאל, אז למה סופר פוזיציה? למה אתה בסופר פוזיציה? למה אתה לא רק יושב? אז אני גם רק יושב, מה שאתה רוצה. גם בסופר פוזיציה וגם לא בסופר פוזיציה. הכל בו זמנית. שמעת ששאלתי אותך משהו? כן. כן. אבל לא דיברתי. אני דיברתי? אני לא יודע. אה, אבל תתחיל להיות פה באמת באיזה שגעים. אבל גם דיברתי, וגם שתקתי, וגם הלכתי. נכון, נכון. שמעתי את הראש שדיבר. ואני שורש, אתה יושב. נכון, אבל השאלה האם את מבינה שזה לא... זה כמו נגיד, אם עכשיו היית יודעת שאנחנו בתוך חלום, ואני בכלל לא קיים,
ואני רק השתקפות של כלום, ובכלל את עכשיו ישנה במיטה, ואת חולמת אותנו. לא יכולה לשאול למה אני יושב, כי אני בכלל לא יושב, אני בכלל ישן במיטה. לדוגמה, מבינה? מה הבנתם אתם? אתם הבנתם את התשובה? כן. מה התשובה? זאת התשובה לכל השאלות, דרך אגב. כל השאלות זאת התשובה. זאת תשובה, זאת התשובה לכל השאלות. כל שאלה ושאלה, זאת התשובה. התשובה היא שאם תחפור מספיק, תגלה שיש ואין זה אחד ואין שאלה. זאת התשובה היחידה. אז אין מה לשאול אחר כך. אין, מה תשאל? אין, אמרו לך שאין שאלה. אין פה על מה לשאול, אין לך בסיס לשאלה. רגע, תסבירי את. למה אני יושב? למה אתה יושב? את עכשיו שואלת למה אליעד יושב? למה אני יושב? למה באמת אני יושב פה? למה אתה באמת יושב פה? המטרה היא זה להסביר שאין שאלה. הראינו שכשיש לך התלבטות, זה לא לתת תשובה להתלבטות, זה להראות שאין התלבטות. נגיד הבחורה שאמרה שהיא לא יודעת אם לאכול או לרזות, היא בדילמה. אבל אפשר להגיד לזה, לא משנה, אם תוכלי זה טוב, אם תרזי זה טוב, שניהם טובים, אז היא תירגע. הנה, זה להסביר שאין בכלל בעיה, אין בכלל שאלה מלכתחילה, זה בכלל מלכתחילה, זה לא משנה. למה אני יושב? למה השאלה הזאת? ממה נובעת השאלה למה הוא יושב? מתפיסה שאומרת, יש דבר כזה יושב, ויש דבר כזה לא יושב. נכון. אבל אם יהיה לך תפיסה אחרת, שבה יושב ולא יושב זה אותו דבר, איכשהו, אז אין לך שאלה למה הוא יושב. אין לך שאלה על שום דבר. שאני מנסה לפרק את זה. חכה רגע, מה הבנת? כן, על כל דבר בעולם. מה הסיבה שהשם לזור אחת? אם תבין שזור אחת ולא זור אחת זה אותו דבר, לא חשאלה מה הסיבה שזור אחת. זה התשובה לכל השאלות. איפה אני צריכה לעבוד? אם תביני שזה לא משנה אם את עובדת, לא עובדת, יש עובדת, אז אין שאלה. כן, מה הבנת? תסבירי. הבנתי ש... מתודולוגיה, אני אשתמש לזה. אז תשתמש, תשתמש. כן. אין שאלה בעצם, כי הכל זה דבר. כי זה אחד, נכון? נכון. כשאתה אמרת לי את הדבר הזה, אני אומר לציון. למה הוא יושב, נניח? אז אני עוזב כאן, למה הוא? מה עושים את זה בצד הרגע? מה זה בכלל הוא יושב? מה זה יושב? לא, מה זה הוא יושב? קודם כל נבין מה זה הוא יושב. מה זה הוא יושב? אחרי זה שאתה... אני אשאל למה הוא יושב. נכון, נכון. אם אתה עוד לא יודע מה זה בן אדם יושב, מה זה בן אדם יושב? זה צורה? זה דמות? זה אמיתי? זה לא אמיתי? זה קיים? אחר כך תשאל למה זה. קודם כל תבין מה זה בכלל. אוקיי, אז מה זה יושב? יושב זה... תמשיך אתה. תמשיך כבודו. מה זה יושב? אתה מבין אותנו? אתה איתנו, כן? כן. אז מה הבנת עד כה? אבל לשאול מה זה יושב זה כמו לשאול למה אתה יושב. לא. לא. אלא אם כן אתה שואל על מה זה עצמו, לא למה... לא למה עכשיו, כאילו, מה הסיבה, אלא למה עכשיו? אבל אם אתה שואל מה זה, ואתה תמצא לזה איזו מילה אחרת להחליף, אז מה זה... למה עכשיו זה שני גורמים. עכשיו ולמה עכשיו זה שניים. מה עכשיו זה יותר קצר. עכשיו הוא יושב. עכשיו אני מביא לו לא. אתה התכוונת להגיד שלמה קודם ואחר כך. אתה אומר, תשאל על הרגע הזה, למה עכשיו אתה יושב. לא, ששאלנו מה זה... אתה בפשיטות.